שלום לכולם, כאן נראה מטריפל מרס, ובסרטון הבא נלמד כיצד לבדוק את הביזנס פוליסי שלנו בתוך המערכת. נכנסים להגדרות, אוקיי? לוחצים על הפוליסי, ואז כאשר אני עומד על הפוליסי Returns, Payment, PayPal, אני יכול לראות מה ה-PayPal, מה הפוליסה של ה-Shipping, מה הפוליסה של ה-Returns. בקיצור, כל מה שעליי לעשות זה פשוט לעמוד על הפוליסה ולראות שהיא אכן תואמת את הפוליסה שלי בתוך eBay.